פתאום, בום, מה קרה? הבלון התפוצץ, הבלון נקרע. אל תצטערי סיגלית, כך קרה גם לרון. זה סופו של כל בלון. עכשיו הבלון הסגול התפוצץ, הבלון הצהוב התפוצץ, וגם הבלון הירוק. נשארו רק שני בלונים. איזה בלון? הבלון הכחול שירותי, הנה שירותי, כחול, והבלון האדום של אלון. איפה הבלון הכחול שירותי? הנה רותי, הנה אלון. פה אלון, פה רותי. בואי נראה מה קרה להם. הנה.